זהו. עכשיו, לסיים את החומר, יש מה שנקרא רווח סמך. רווח סמך זה משהו מאוד שימושי. אפשר להגיד, משתמשים בתיאוריה לעשות משהו שימושי. זה סטטיסטיקה, העסקה סטטיסטית, מה שנקרא. כמו סקרים, דברים כאלה. אני רוצה לקפוץ ישר לדוגמה, להבין מה קורה כאן. חווה תרגילים, שאלה 3. הנה, יש לי את זה גם כאן, חווה תרגילים. לא עובד טוב היום. שלא בסדר. הנה. רגע. הנה. רואים? זה התרגיל מהחוברת. אז בואו נסתכל, בואו נקרא את זה. נעשה את זה יותר גדול. אני מסתכל כאן על שאלה 3, לדוגמה. לצורך המידד, בואו זה כן. לצורך המידד, המידה עם א', זה הנושא כאן. זה לעמוד, לעמוד עם א', זה להעריך. בואו נראה מה קורה כאן. לצורך המידד, משקלם הממוצע של התינוקות שנולדו השנה בארץ, יוכל מדגם מקרי של 200 תינוקות. אז מה שקורה כאן, כמו שמעתי, זה משהו שימושי. כמו סקר. רוצים לעמוד את המשקל הממוצע של כל התינוקות שנולדו. הבעיה שאי אפשר לבדוק את כולם. אי אפשר לבדוק את כל האוכלוסייה. אז בודקים מדגם, בודקים מדגם, בודקים 200 נגיד, 200 תינוקות, ונמצא כי משקלם הממוצע היה 3,250 גרם. נכון? אתם עושים את זה בגרם. אז יש לנו את הממוצע של המדגם. עכשיו, השאלות האלה, יש לנו את הסטיית תקן של האוכלוסייה, סטיית התקן, 160 גרם. מצא רווח סמך למשקלם הממוצע של התינוקות, ברמת ביטחון של 95%. אז בואו נלך ללוח, לסיכום, מה קורה כאן? המטרה כאן זה לעמוד מה הממוצע, המיו, זה הממוצע של האוכלוסייה. ממוצע של כל התינוקות, בואו נגיד באופן כללי, ממוצע של האוכלוסייה. אז כאן זה אפשר להגיד הפוך ממשפט הגבול המרכזי. זה אנחנו לא יודעים. לא יודעים את זה. אבל אנחנו רוצים לעמוד את זה. זה אפשר להגיד מה שקורה בפועל. לא יודעים את ממוצע של כל האוכלוסייה. אז מה אנחנו יכולים לעשות? לוקחים מדגם. לוקחים מדגם, בודקים את הממוצע של המדגם. X גג, ממוצע. של. גם. בסדר. עכשיו, השאלות האלה, המקרה שאנחנו עושים כאן, שהסיגמה, סטיית התקן, זה חייבים לדעת, סטיית התקן, של האוכלוסייה, זה ידוע לנו. סטיית התקן, סטיית תקן של האוכלוסייה. נראה שאלות, זה נתון. אפשר גם לעשות את זה בלי שזה ידוע, אבל לא נעשה את זה כאן. סטיית תקן של האוכלוסייה. בסדר? האוכלוסייה. אז לוקחים מדגם, אז יש לנו גם כאן את ה-N, גודל המדגם, כמה אנשים, או כאן בדוגמה הזאת, כמה תינוקות בדקו, N, גודל המדגם, גודל המדגם, כל אלה נתון, אנחנו רוצים לעמוד את מי כל אלה יש לנו. ונראה שצריכים לקבוע, עכשיו אנחנו בחלק סטטיסטיקה, העסקה סטטיסטית, צריכים לקבוע כאן משהו שאנחנו לא רגילים לזה במתמטיקה, רמת ביטחון.
הכוונה כאן, אנחנו רוצים להגיד משהו לגבי מיו, אבל אין לנו 100% ביטחון שהמסקנה נכונה. אז יש כאן רמת ביטחון, מסמנים את זה באחד מינוס אלפא, עוד אלפא. רמת הביטחון. עכשיו זה בדרך כלל 95%. רוצים להביא מסקנה עם רמת ביטחון גבוה. בואו נגיד לפחות 90%. רוצים מסקנה שרוב הסיכויים זה נכון. אז רמת הביטחון זה בדרך כלל 95%. אפשר אולי להוריד את זה ל-90%. עכשיו, מה אפשר לעשות? אני אכתוב כאן את המשפט, אני אלך, ואז נראה בדוגמה איך להפעיל את המשפט. יש משפט שזה בעצם אומר איך לבנות רווח סמך, אומר ככה, יש ביטחון של 1 מינוס אלפא, רמת הביטחון, זה רמת הביטחון. יש ביטחון של 1 מינוס אלפא, שמיו, ממוצע של האוכלוסייה, נמצא בתוך הטווח עכשיו זה בעצם הנוסחה, איך לבנות רווח סמך לממוצע. בתוך הטווח, לוקחים את הממוצע של המדגם, x גג, פלוס מינוס z, 1 מינוס, עכשיו זה לא 1 מינוס אלפא, זה 1 מינוס אלפא חלקי 2, ככה, נראה אפשר לחשב את זה. כפול סיגמה חלקי שורש n. עכשיו זה בא ממשפט הגבול המרכזי, אז ה-n כאן חייב להיות גדול או שווה 30, אם זוכרים. במשפט הגבול המרכזי צריכים n לפחות 30, ואז אפשר לבנות מה שנקרא רווח סמך לממוצע מיו. עכשיו, לפני שאלות, אני רוצה לעשות את זה בדוגמה, ואז אני אקח שאלות. זה הנושא האחרון, כן, רווח סמך. אז הנה, בואו נראה, מה קרה בדוגמה? בדוגמה מהחוברת שקראנו, אז יש מצב כזה, בדוגמה, מיו, בדוגמה הזאת, זה המשקל הממוצע של כל התינוקות של נולדו. משקל הממוצע של כל התינוקות, של כולם. כל התינוקות. שנולדו. טוב, זה בשנה מסוימת. טוב, זה אנחנו לא יודעים. לא יודעים, וזה גם יותר מדי לבדוק, זה המצב. זה, וצריכים לקרוא לסטטיסטיקאי. אז זה מה שהם עושים, רוצים, טוב, תעשה סקר. אז מה עשו? בדקו, יש לי את זה לפניי, אז יש לי את זה. בדקו 200 תינוקות, זה ה-N. בדקו 200 תינוקות. יצא ממוצע של המדגם, ה-X גג, זה בגרם 3,250 גרם. סיגמה, הסטיית תקן של האוכלוסייה, זה ידוע. אולי זה קצת מלאכותי, אפשר גם לעשות את זה, אם זה לא ידוע, אבל לא, אנחנו עושים את המקרה הזה, שאיכשהו זה ידוע, זה הסיגמה. ואומרים, צריכים לתת גם רמת ביטחון. רמת ביטחון. כאן אומרים רמת ביטחון 0.95. זה אומר המסקנה שנביא כאן, יש ביטחון של 95% שהמסקנה נכונה. אז כאן אין לנו 100%. אי אפשר שיהיה לנו 100% ביטחון, כי סך הכל בדקנו רק 200 תינוקות,
נכון, יכול להיות שקיבלנו, במקרה קיבלנו אולי הרבה משקל גבוה או נמוך. אז יש כאן תמיד, ברווח סמך, יש תמיד עניין של רמת הביטחון. אחד מנוסף, רמת ביטחון. אז לפני, זה באמת רק, זה כאן, זה רק להציב בנוסחה, לבנות במה שנקרא רווח סמך. יש לנו את הכל להציב בנוסחה, אבל כדאי לפני שנלך לנוסחה, כדאי לשים לב. בנוסחה יש כאן Z, 1 פחות אלפא חלקי 2. לא 1 פחות אלפא, 1 פחות אלפא חלקי 2. אז איך אני מגיע ל-1 פחות אלפא חלקי 2? אני אעשה את זה כאן לאט. אם יש לי 1 מינוס אלפא, 1 מינוס אלפא, 0.95, אני צריך לנוסחה 1 פחות אלפא חלקי 2. אז קודם אפשר לבודד את אלפא. אלפא מעביר אגפים, זה 0, זה 1 מינוס 0.0. 1 מינוס 0.95. אז אלפא זה 1, 0.05, נכון? מעביר אגפים. אז אלפא חלקי 2, אם חושבים באחוזים, אפשר בלי מחשבות. זה 5%, וזה 2.5%. 0.025. ואז אני יכול להגיע ל-1 פחות אלפא חלקי 2. 0.975. למה אני עושה את זה? כי אני רואה בנוסחה, צריכים להציב בנוסחה, יש כאן Z, לא של 1 מינוס אלפא, 1 מינוס אלפא חלקי 2. אז עם קצת ניסיון רואים מה קורה, אני חושב מהם. לחשוב כאן על האלפא, רואים 5% זה האלפא, אז מה היה 1 מינוס אלפא חלקי 2? להוסיף חצי מזה, 2.5%, 9.75. או אפשר לעשות כאן בשלבים עד לאט. מגיעים ל-1 פחות אלפא חלקי 2. עכשיו, מה אנחנו יכולים לעשות במצב כזה? מה אנחנו יכולים להגיד לגבי מיו, לגבי הממוצע של כל התינוקות? הכוונה זה הסקה סטטיסטית. רוצים להסיק משהו לגבי מיו, הממוצע של כל האוכלוסייה, על סמך ממוצע של מדגם. מדגם בגודל 200. אז זה מה שאפשר לעשות, לבנות רווח סמך. אנחנו יכולים להגיד ככה, יש ביטחון של רמת הביטחון כאן, 0.95. זאת אומרת, 95% סיכוי שזה נכון. יש ביטחון של 0.5. מיו נמצא בתוך הטווח עכשיו אני פשוט מציב בנוסחה איך לבנות רווח סמך לוקחים את ה-X גג, את הממוצע של המדגם 3,250 פלוס מינוס, רואים כאן? עכשיו יש Z, 1 פחות אלפא חלקי 2. זה Z, חישבנו, זה Z של 0.975. זה Z של 1 פחות אלפא חלקי 2. זה מספר... זה מספר מהטבלה, אני אזכיר לכם, עוד מעט. כפול סיגמה חלקי שורש, כפול סיגמה, סיגמה היה 160, חלקי ה-N היה 200, שורש 200. עכשיו, מה זה Z 0.975? אני אזכיר לכם, צריכים ללכת לטבלה של נורמלית סטנדרטית. אגב, אליעזר, אמרת שתעלה את הטבלה גם של הצד השלילי. כן, זה בלמנטיים, אתם יכולים למצוא את זה באתר של מדניה. אני אוציא את זה משם, אני אשם לכם בבוד. כן, נשמח, למה, אתר שלו קשה למצוא שם. בסדר.
אבל כאן, האמת היא כאן, היום אנחנו לא משתמשים בצד השלילי. אנחנו צריכים Z של 0.975. לא, לא כאן. רגע. כאן אולי. לא. יש לי את הטבלה כאן איפשהו. רגע שכאן. כאן. איך לראות Z של 0. כשראים Z, אלפא, זה מספר מהטבלה. אבל צריכים לחפש את האלפא באמצע הטבלה. אני מחפש 9.75 באמצע הטבלה. כאן זה יוצא בדיוק. זה 1.96. אתם רואים את זה? אני אגדיל. יכול להגדיל את זה? כן. אני מחפש 0.975. אבל באמצע הטבלה, זה Z אלפא. עכשיו זה לא קשה למצוא, כי זה בסדר עולם. כאן, 0.975, יוצא בדיוק. 1.96. 1.96. אז מי שדרך אגב, מי שמתעסק בתחום הזה בסטטיסטיקה, הוא מכיר את זה, זה מספר די ידוע. זה 1.96. למה? כי זה המספר כשיש רמת ביטחון, 95%, שזה הכי נפוץ. זה ה-Z של 1 פחות אלפא חלקי 2. 3,250 פלוס מינוס, זה 1.96. כפול 160 חלקי שורש 200. טוב, זה אפשר לעשות במחשבון. המספר אחרי הפלוס מינוס. זה 3,250 פלוס מינוס. אולי אני אביא את המחשבה, או אני אביא את המחשבה. טוב. זה עושים במחשבה. אוקיי. שורש 200. 22.17. עכשיו בדרך כלל משאירים את זה ככה. זה נקרא רווח סמך לממוצע. ברמת ביטחון 0.95. אבל פעם ראשונה זה חשוב להבין מה בדיוק מצאנו כאן. זה טווח של מספרים. ואנחנו יכולים להגיד ב-95% ביטחון שמיו נמצא בין בתוך הטווח הזה. מה זה הפלוס מינוס? 3,250 מינוס 22.17 עד 3,250 פלוס. זה הכוונה, פלוס מינוס. לוקחים את הממוצע של המדגם, פלוס מינוס. זה אפשר לכתוב גם עם מחשבון, כמה זה. שלושת אלפים, אני מעגל קצת, 227.82 עד פוס. שלושת אלפים. את זה עשיתי במחשבון. זה היה פלוס מינוס. זה אומר 95% ביטחון שהמיו ממוצע של כל התינוקות נמצא בין שני המספרים האלה. אפשר להשאיר את התשובה עם הפלוס מינוס. אני רק עושה את זה כאן להיות בטוח שכולם מבינים מה הכוונה פלוס מינוס בתוך הטווח. לוקחים את הממוצע של המדגם, פלוס מינוס. נראה, זה נקרא סטיית המדגם, זה נסמן את זה ב-D, מה שיש אחרי הפלוס מינוס. אז ככה בנים רווח סמך, ככה אפשר לנות. וזה מבוסס על משפט הגבול המרכזי. אפשר להוכיח, אבל אין לנו כל כך זמן. אז זה נוסחה, איך לנות רווח סמך לממוצע, כאשר סיגמה ידוע. אז פשוט מציבים בנוסחה. אפשר להשיג מסקנה לגבי מיו. בסדר? שאלות על זה?
אין כאן, נוסיף בנוסחה. דיברתי קצת על המבחן, יש לנו עוד שבוע. המבחן יהיה 5 שאלות אמריקאים בשעה. וואו, זה כלום. בסדר, בואו נסיים את החומר ואז יהיה יותר חופשי לדבר על זה. אז זה הנוסחה הבסיסית כאן, איך לבנות רווח סמך לממוצע, כאשר סיגמה ידועה לנו, הנה עשיתי כאן, נציב בנוסחה בדיוק כמו שעשינו, ואפשר להשאיר את זה כך. עכשיו, יש שאלה נפוצה כאן, שאלה גם בשימושית. קודם כל נגדיר סטיית, המדגם, מסמנים ב-D, או D בדרך כלל. מה זה סטיית המדגם? זה מה שיש אחרי הפלוס מינוס. המספר הזה אחרי הפלוס מינוס. אז הנוסחה לזה זה Z, 1 פחות אלפא חלקי 2. מה יש בנוסחה אחרי הפלוס מינוס? לוקחים את זה מכאן. הביטוי הזה זה מה שנקרא סטיית המדגם. אבל מבחינת השימוש בנוסחה הזאת, רוצים לבודד את N מכאן. לבודד את N. ניתן לבודד את N, לקבל נוסחה לגודל המדגם. מקבלים את הנוסחה הזאת. לבודד את N באלגברה. זה יהיה ה-Z הזה בריבוע, כפול הסיגמה בריבוע, חלקי D בריבוע. עכשיו, למה אני אומר זה שימושית? כי איך חוקר, איך הוא מחליט על ה-N, על גודל המדגם שלו? אפשר לחשוב גם על הסקרים של הבחירות ודברים כאלה. איך הם מחליטים על גודל המדגם? עוד מעט נעשה את הדוגמה של סקרים של הבחירות. אבל איך מחליטים על גודל המדגם? כי כל זה ידוע מראש. הסיגמה, נגיד, ידוע. באים הם רוצים מראש איזה D מסוים, כמה שיהיה אחרי הפלוס מינוס. הם יודעים מראש כמה הם רוצים כאן. שזה לא יהיה גדול מדי. ככל שזה יותר קטן, זה יותר טוב. מבחינת סקר, נכון? לא רוצים D גדול מדי. מצד שני, אנחנו לא יכולים להקטין את זה יותר מדי, כי אז נצטרך לקחת מדגם ענקי. אז צריכים למצוא את האיזון הנכון, כמה N לבדוק. אז קובעים מראש את ה-D. ה-Z הזה, זה בדרך כלל 95%, Z 1 פחות אלפא. אין הרבה מה לשחק עם זה. הסיגמה ידוע. אז הם מחליטים על ה-N לפי ה-D, אפשר להגיד. קובעים מראש את ה-D, את סטיית המדגם, ואז אפשר להתאים את ה-N, את גודל המדגם, ל-D. אז יש דוגמה כזאת בחוברת, רק לפני שנסתכל על זה, אני תמיד אומר להם להוסיף את זה, חסר פשוט בסוף של השאלה, נקרא את זה עוד מעט, D שווה ל-1 צריך להיות, זה חסר. אז צריכים להוסיף את זה לשאלה. ה-D שווה ל-1. אז יש שאלה 7 בחוברת, בואו נראה את זה. יש כאן שאלה לחשב את N. הנה. חוקר מבקש לעמוד את בינת המשכל. הנה, הממוצע של אוכלוסייה, סטודנטים, אתה לא משנה. אז רוצים לעמוד את בינת המשכל, את הממוצע כמובן. מהו גודל המדגם? זה שאלה שימושית, לפני שהוא עושה את הסקר, כמה אנשים לבדוק, כמה אנשים הוא צריך לבדוק. השאלה, מה הגודל המדגם של רב החור, כדי לקבל רווח בר סמך ברמת, רמת סמך הכוונה רמת ביטחון, רמת ביטחון, 0.95, כמו שאמרתי, זה נתון מראש, סטיית המדגם, נקודה, צריך להיות כאן סטיית המדגם 1, זו עוד סיבה שלקחתי את הדוגמה הזאת. סטיית מדגם 1 צריך להיות, וסטיית תקן 15. אז ככה אפשר להחליט על גודל המדגם, כמה אנשים לבדוק כדי להשיג את הדרישות האלה. אז רק לסכם את זה, זה שאלה 7 בחוברת, שאלה 7, זו שאלה לחשב את N, את גודל המדגם. עכשיו, מה נתון? נתון. את
נתון כאן רמת הביטחון, 1 מינוס אלפא, זה המקרה הרגיל, 0.95, זה הכי מקובל, רמת ביטחון, 95%. נתון לנו את ה-D, רוצים D 1, זה אומר אחרי הפלוס מינוס רוצים 1, אפשר להגיד מקסימום 1, לא יותר מ-1. ככל שה-D יותר קטן זה יותר טוב. איך הבנת ש-D 1, איפה זה רשום? אמרתי, זה חסר בחוברת, צריכים להוסיף את זה. זה חסר, צריך להיות D 1, צריכים את זה. הסיגמה גם נתון שם. הסיגמה נתון, רגע, יש לי את זה כאן. הסיגמה נתון רגע. 15, נכון. סיגמה 15, כל זה נתון. זה מספיק לחשב את N. אם אני יודע את סיגמה, אני יודע מראש את סטיית המדגם שרצוי, כאן אחד, ורמת ביטחון. אז שוב, לפני שנלך לנוסחה, כמו מקודם, אני צריך 1 פחות אלפא חלקי 2. זה 0.975, כמו מקודם. אז הנוסחה כאן, יש נוסחה ל-N, השאלה כאן חשבת N. איזה, כמה אנשים צריכים לבדוק להשיג את זה. חשב את N, גודל המדגם. N, זה גודל המדגם. כמה אנשים לבדוק. וזה, ככה זה בפועל. ככה מחליטים על גודל המדגם. יודעים מראש את סטיית המדגם שרוצים, את ה-D. רמת ביטחון יודעים מראש. וכאן סיגמה ידוע, אז ככה עושים את זה. אז מה הנוסחה? פשוט להציב, N שווה, זה הנוסחה שיוצאת מהנוסחה ל-D, זה Z, 1 פחות, הכל יהיה כאן בריבוע, כי היה חלקי שורש. אז כשאני הולך לבודד את N, זה יהיה בריבוע, יהיה כפול סיגמה בריבוע, חלקי D בריבוע. אז בדוגמה הזאת, ה-N, נכון? זה Z של 0.975 9.75 זה כבר ראינו בטבלה כמה זה? טוב, זה בריבוע. סיגמה 15 בריבוע חלקי ה-D. 1 בריבוע. אז זה 1.96, היינו בטבלה. 1.96 בריבוע כפול 15 בריבוע, חלקי 1 בריבוע. עכשיו, אם עושים במחשבון, אני עושה את זה במחשבון, זה גודל המדגם. זה יוצא 864.36. עכשיו יש קצת המשך. 864.36. עכשיו ה-N זה גודל המדגם. יש כאן נקודה קטנה. אבל כדאי להבין, אני צריך לעגל את זה למספר שלם, למה? זה גודל המדגם, כמה אנשים לבדוק, זה חייב להיות מספר שלם. עכשיו, איך לעגל את זה? טוב, בדרך כלל, אם יש כאן פחות מחצי, מעגלים למטה, אבל כאן אני לא יכול לעגל למטה. צריכים לעגל את זה ל-865. כתבתי גם בקובץ. תמיד לעגל, חישוב כזה לגודל המדגם, תמיד להגיע למעלה. למה? כי כאן אנחנו רוצים להשיג את ה-D שווה ל-1. אם אני מגיע למטה, ה-D הזה יהיה גדול מ-1. אפשר להגיד שלא עומדים בדרישה. ה-D יהיה גדול מדי. אבל אם אני מגיע למעלה,
עדיה פחות מאחד. אז זה אפשר להגיד, עשינו יותר, אפילו יותר מהדרישה. זה נקודה קטנה, אבל כדאי להבין את זה. למה? להגל תמיד למעלה, בחישוב של N. להגל למעלה. תמיד. אפילו שזה כאן נקודה 36. הבנתם למה? כי אם אני מגיע למטה, ה-D שלי לא עומד בדרישה. D שווה לאחד, באמת הכוונה ש-D קטן שווה לאחד. אם זה קטן מאחד, זה עוד יותר טוב. אז אם אני מגיע למעלה, ה-D כאן יהיה קטן מאחד, שזה עוד יותר טוב. אם אני מגיע למטה, ה-D יהיה גדול מאחד, שזה לא טוב. זאת אומרת, לא עמדנו בדרישה לגבי ה-D. אז אני כתבתי גם הקובץ. תמיד בחישוב של N, להגיע למעלה. למספר שלם, אבל להגיע למעלה. בסדר? מה קורה כאן? זה בסדר? טוב. בסדר, נראה לי שרוב השאלות הן על זה, רק נקודה קטנה, לפעמים, במקום לדבר על D, כתבתי את זה גם בקובץ בסוף, לפעמים מדברים על האורך של הרווח, L, האורך של הרווח, האורך, L, של הרווח, הנה אפשר לחשוב על רווח סמך, כי יש כאן את הממוצע, נכון? ואז בונים רווח סמך. הולכים X גג פוס D, וכאן X גג מינוס D, זה הפלוס מינוס. הולכים את ה-X גג פוס D, עד X גג, זה הגבול עליון, גבול תחתון, X גג מינוס D. אז האורך של זה, מכאן עד לכאן, כמה זה? זה 2D. זה 2 כפול D, נכון? כל האורך. אז לפעמים הם, בדרך כלל מדברים על סטיית המדגם, D. לפעמים אני ראיתי שאלה אחת, נראה לי, במקום לדבר על ה-D, אומרים אורך של הרווח, זה אומר ה-L. אז L זה 2 כפול D. נכון, אם יש לי את האורך, אני יודע את ה-D. חצי מהאורך. הבנתם? הרווח בעצמו זה מ-X גג מינוס D עד X גג פלוס D. אז האורך כאן, ה-L, האורך של כל הרבע, זה 2D. אז אם יודעים את D, יודעים את L, זה כמעט אותו דבר, זה L זה 2 כפול סטיית המדגם. טוב, בזה, לדעתי, אין באמת כמידי, זה רק פחות או יותר להציב בנוסחאות האלה. יש מקרה שני של רווח סמך, שזה גם שימושית, זה רווח סמך לפרופורציות, זה הסקרים של הבחירות שהם עושים. פרופורציה זה כמו אחוזים. רווח, סמך, לפרופורציה. פרופורציה אפשר גם להגיד שכיחות יחסית. שכיחות יחסית, אפשר גם לחשוב אחוזים, זה הכי מובן, רק שהאחוז זה פרופורציה כפול 100, שכיחות יחסית, או שכיחות יחסית כפול 100, זה אחוז. אז אפשר באמת לחשוב על כל זה באחוזים, זה יותר מובן, שכיחות יחסית. אז אחוז, זה אנחנו רגילים לעבוד באחוזים. בואו נכתב אחוז. זה לקחת פרופורציה, או שכיחות יחסית, פרופורציה. כפול 100. אז החישובים נעשה בפרופורציה, אבל אפשר לחשוב על כל זה באחוזים, זה יותר מובן כך. אחוז, פרופורציה כפול 100. אז אם שאלה על האחוזים, זה גם פרופורציה. אותו דבר.
עכשיו, יש כאן משהו דומה, בואו נסתכל על הקובץ. יש נוסחות איך לחשב רווח סמך לפרופורציה. הנה, תמיד להגיע למעלה להשיג את הדרישה. רווח סמך לפרופורציה, משהו דומה. רוצים כאן לעמוד את P, מה זה P? הפרופורציה באוכלוסייה. אפשר כאן לחשוב על הדוגמה של הבחירות. רוצים לדעת איזה אחוז מצביעים בעד מפלגה מסוימת, או בעד מועמד מסוים. זה ה-P, הפרופורציה, הפרופורציה באוכלוסייה. זה מה שזה כמו מיו, זה הפרמטר שלא ידוע לנו. רוצים לעמוד את זה. אז מה עושים? לוקחים מדגם. הנה, P, פרופורציה באוכלוסייה. זה אנחנו רוצים לעמוד. אפשר גם לחשוב באחוזים. אפשר לחשוב בבחירות. איזה אחוז מצביעים בעד איזה מועמד? אז מה עושים? הם לוקחים מדגם, N, גודל מדגם, בודקים מדגם, בודקים את ה-P כובע. מה זה P כובע? הפרופורציה במדגם. אנחנו בודקים במדגם איזה אחוז יצא לנו במדגם. יש כאן גם רמת ביטחון, אותו דבר, 1 מינוס אלפא. כאן יש גם את ה-Q כובע, נראה, בנוסחה יש Q כובע. מה זה Q כובע? 1 פחות P כובע. אז יש כאן את הנוסחה לבנות רווח סמך לפרופורציה, זה משהו דומה. לוקחים את ה-P כובע, זה כמו X גג, זה נקרא האומדן. לוקחים את האומדן, מה שאנחנו משתמשים לעמוד את P, אנחנו משתמשים ב-P כובע, פרופורציה במדגם. פלוס מינוס, Z, אותו דבר, ה-Z, 1 פחות אלפא, אוקיי, 2. עכשיו, הביטוי הזה, השורש, זה הסטיית תקן של הפרופורציה. זה P כובע כפול Q כובע חלקי N, כל זה בשורש. אז שוב זה להציב בנוסחה. בואו נראה דוגמה, זה דוגמה מהחוברת. כאן, נסתכל על זה, רוצים לעמוד את אחוז הבנים מתוך כל התינוקות שנולדו. איזה אחוז הם בנים? אז בואו נסתכל על זה. זה שאלה ברווח סמך לפרופורציה. זה מספר, הרגע, איפה זה? הנה. הנה. מספר 11. לצורך עמידת שכיחות יחסית, זה אומר פרופורציה, אפשר גם לחשוב באחוזים, של הבנים מקרב התינוקות הנולדים. צריך לדעת איזה אחוז בנים יש מקרב כל התינוקות הנולדים. שוב, לא יכולים לבדוק את כולם, אז לוקחים מדגם מקרי של 400 תינוקות. בדקו 400 תינוקות, ונמצא 208 מהם היו בנים. מצא רווח סמך לשכיחות יחסית של מספר הבנים. ברמת ביטחון, כאן נותנים לנו רמת ביטחון 90% במקום 95%, 90%. בואו נעשה את זה על הלוח. זה שאלה מספר 1 בחוברת. בנושא של פרופורציות. 1. חוברת. בפרופורציות. עכשיו, P, מה שרוצים לעמוד זה לא ידוע לנו. פרופורציה של הבנים מקרב התינוקות שנולדו. פרופורציה של הבנים. אפשר גם לחשוב באחוזים. איזה אחוז בנים מתוך כולם? הבנים מתוך כל התינוקות שנולדו. איזה אחוז יש בנים? התינוקות
טוב, אז זה פרמטר, זה מספר, לא יודעים מה זה. סימן שאלה, לא יודעים. רוצים ללמוד את זה. אז לוקחים מדגם, לוקחים כאן מדגם, יש לי את זה לפני, לוקחים מדגם בגודל 400, בדקו 200, סליחה, 400 תינוקות. עכשיו אמרו, 208 מתוך 400 היו בנים. מה זה נותן לי ה-208 הזה? זה נותן לי את הפיק אובר. מה זה פרופורציה? כאן אפשר לחשוב על הביטוי שכיחות יחסית. יש לי שכיחות כמה בנים, 208, מתוך ה-400. זה הפרופורציה. מה זה הפרופורציה? כמה הצלחות יש לי מתוך הסך הכל. 208 מתוך 400. זה הפיק אובר. זה הפרופורציה של הבנים. זה, לכתוב את זה עשרוני, 0.52. זאת אומרת, במדגם יצא 0.52 פרופורציה, או 52% בנים. בסדר? מכאן אנחנו יכולים להוסיף את ה-Q over, זה 1 מינוס. עכשיו, למנות רווח סמך, תמיד צריך לתת לי רמת ביטחון, 1 מינוס אלפא. כאן אומרים 1 מינוס אלפא, 0.9. 90% ביטחון, מספיק. לא צריכים 95%. זה מספיק. רק חישוב קטן, אם 1 מינוס אלפא זה 0.9, אני צריך 1 מינוס אלפא חלקי 2, כמו מקודם. זה יהיה 9.5. אפשר לחשוב ניסיון, רואים איך זה הולך. זה יש 10% אלפא. לוקחים חצי מזה, להוסיף 5%. אם רוצים לעשות את זה לאט, זה אומר שאלפא בעצמו הוא 0.1. פשוט להעביר אגפים. אלפא חלקי 2. אם חושבים באחוזים, אפשר בלי מחשב. זה 5%. ואז 1 מינוס אלפא חלקי 2. 1 מינוס זה 0.95. כן? זה מה שצריכים בנוסחה. 1 מינוס אלפא חלקי 2. עכשיו, מה הנוסחה? איך לדעת רווח סמך לפרופורציה? לוקחים את הפיק אובר, פלוס מינוס. Z, 1 פחות אלפא חלקי 2, וצריכים להכפיל בסטיית תקן שיש כאן, וזה לוקחים את ה-P קובע, כפול ה-Q קובע, חלקי N, כל זה בשורש. אז, אופס, ככה בונים רווח סמך ל... ממוצע. בסדר? אז יש לנו כל מה שצריך כאן. בדוגמה, 0.52. זה Z פלוס מינוס. עכשיו כאן זה Z של 0.95. זה גם מספר מוכר למי שמתעסק בזה. נראה את זה בטבלה. זה 1.645. טוב, ועכשיו, שורש, מה יש כאן? 0.52 כפול ה-Q, 0.48 חלקי N, ה-N כאן 400, כל זה בשורש. עכשיו בואו נחפש את זה בטבלה, כמה זה Z של 0.95. עוד פעם, נבדוק את Z. בואו נלך לטבלה. צריכים לחפש באמצע הטבלה. צריכים לחפש באמצע הטבלה. הנה, רואים? Z של 0.95. זה להגדיר.
אופ, יותר מדי. טוב, אז 0.95 באמצע, מסתכלים על זה, זה בדיוק בין 1.64 ל-1.65. נראה לי בקובץ לקחתי 1.64. יותר מדויק זה לקחת 1.645. אתם רואים, זה בדיוק באמצע, נכון? אני מחפש 0.95. זה לא יצא בדיוק, אבל זה בין שני אלה. 1.64, בואו ניקח 1.645. זה יהיה יותר מדויק ככה. אז רגע, אני רוצה לעבור. אז יש לי. P כובע. פלוס מינוס. Z של 0.95 זה 1.645. ואז כפול עשי התקן, זה היה 0.52. כפול ה-Q, 0.48. חלקי N, N כאן היה 400. כל זה בשורש. טוב, זה צריכים לעשות במחשבון. 0.52 פלוס מינוס. טוב, עשיתי את זה, זה יוצא 0.0412. אפשר להשאיר את זה ככה, בפרופורציות, אבל בדרך כלל, סקר כזה, מפרסמים את זה באחוזים, זה יותר מובן. יותר מובן לרוב האנשים, גם בסקרים של הבחירות, הם כותבים באחוזים. פרופורציה, אחוזים זה פשוט פרופורציה כפול 100. זה אפשר להגיד. 52% פלוס מינוס, להכפיל ב-100, 4.12%. בסדר? כאן זה יותר מובן מה קיבלנו. זה אומר 90% ביטחון שהממוצע של אחוז הבנים זה בערך בין 48 ל-56%. עכשיו זה דוגמה, אם חושבים על זה בצורה פרקטית, בואו נחשוב על זה בצורה פרקטית. הסקר כזה לא כל כך שווה הרבה, כי זה ידוע שזה בערך 50%. להגיד לי ש... אחוז הבנים זה בין 48 ל-56%, זה לא בדיוק הוסיף לנו, הרבה מידע. אז במצב כזה, אם אנחנו יודעים בערך כמה זה, הדי כאן גדול מדי. עכשיו, מה צריכים לעשות באמת? מה צריכים לעשות אם רוצים באמת לעשות סקר שיהיה שווה משהו? לקחת מדגם יותר גדול. כן, בדיוק, בדיוק. אם מסתכלים על הנוסחה כאן, גם מתמטית, מה קורה? איך אני יכול להקטין את ה-D? 4% שם הוא באמת גדול מדי. אני לא רוצה לשחק עם רמת הביטחון, אני יכול להוריד את זה, אבל זה לא טוב. האופציה היחידה זה להגדיל את ה-N. אם אני מגדיל את ה-N, אז זה יעשה את ה-D יותר קטן. אז רואים מכאן, אם רוצים לעשות סקר, למשל דבר כזה, אחוז הבנים מכל התינוקות, שאנחנו כבר יודעים שזה בערך 50%. אנחנו צריכים כאן די קטן, אז נצטרך לקחת מדגם גדול. בגלל זה, אם מסתכלים בחוברת, נתנו אותה שאלה, אני חושב שזו שאלה 2, פשוט נתנו אותה שאלה, חוברת, אוקיי. יצחק, למה אי אפשר לשנות את ה-Z ל-0.99 נגיד? נכון, אפשר, רגע, לא, אם אני, בואו נחשוב על זה שנייה, בואו נחזור ל... אם אני מגדיל את רמת הביטחון, מה יקרה ל-D? תקשוב על זה. זה ילך לכיוון לא רצוי. אם אני מגדיל את רמת הביטחון, נכון? אני רוצה יותר ביטחון. זה יגדיל את ה-D. גם מתמטית, בנוסחה כאן. זה במונע הביטוי הזה, נכון? רגע, אם אתה מגדיל את זה, יהיה לך D יותר גדול. אתה מבין למה?
אם אתה רוצה 99% ביטחון, נכון? נגיד יש לי 99%. מה ביטחון בזה אם השקיעה רק גדלה? נגיד, יש לנו כאן מצב כזה, יש לנו 52% באמצע, נכון? באחוזים. וה-D בערך 4%. אומרים בין 48% ל-56% בערך. עכשיו, זה ברמת ביטחון, 1 מינוס אלפא, רמת ביטחון, זה ב-90% ביטחון אני יכול לעשות את זה. עכשיו, אם אני מעביר את רמת הביטחון, כמו שאתה אומר, אתה רוצה להגדיל את זה ל-99%. אתה רוצה להיות 99% בטוח שזה שם, זה יגדיל את ה-D. ה-D יהיה יותר גדול. אנחנו קוראים לזה ביטחון, אם ה-D רק גדל. הביטחון יעלה, בסדר. אבל כאן אתה, בפרקטית, במצב כזה, אם אתה מגדיל את רמת הביטחון, אתה תביא פלוס מינוס יותר מ-4%. אז זה בכלל לא שווה. אתה מבין מה שאני אומר? האופציה היחידה לתקן את המצב כאן, זה להגדיל את ה-N, ובהרבה. אם רוצים באמת לעשות סקר במשהו שיודעים פחות או יותר איפה זה, יודעים שזה בערך 50%. אז אנחנו רוצים די מאוד קטן כדי לחדש משהו. אז נצטרך לקחת מדגם גדול. להגדיל רמת ביטחון זה תמיד טוב, אבל מה המחיר? יש ביטוי בתחום הזה, לא יודע, באנגלית, there's no free lunch. אתה יכול לשפר משהו, אבל זה תמיד, אתה משלם מחיר. אתה יכול לשפר, נגיד, רמת הביטחון, תעלה את זה ל-99%. יפה מאוד. אבל מה יקרה? אתה תגדיל את ה-D שלך. אתה יכול להגיד, למשל כאן, אחוז הבנים, בין 30% ל-70%. יש לי כמעט 100% ביטחון, אבל שילמתי מחיר גדול מדי. אני לא, ה-D גדול מדי. להגיד בין 30% ל-70%, מה? כולם יודעים את זה. אז אתה יכול להגדיל רמת ביטחון, אבל אתה תשלם מחיר שעדי יהיה גדול מדי. האופציה היחידה כאן זה להגדיל את ה-N. ורציתי לראות בחוברת, מסתכלים כאן, זה שאלה ראשונה. אתם רואים כאן שאלה 2, זה אפשר להגיד בהמשך. רמת ביטחון, אבל כאן להעלות את ה-N ל-4,000 במקום 400, ואז זה יוצא כזה, בין 50, זה כבר בסדר, זה כבר מוסיף לי מידע, בין 50.7 ל-53.3. אם זה הקטין את ה-D, במקום 4%, יש לי עכשיו 1.3% בשאלה 2, 2 א', ב-2 ב' עברו ל-40 אלף, ואז יש D קטן מאוד, וזה ממש סקר טוב. אבל בדרך כלל אי אפשר לשאול מדגם 40,000, זה לא... יצחק, אפשר שאלה? כן, שאלה, כן. נגיד אני עושה מדגם של בחירות, לא מספיק לי לקחת את האחוז שכל המצביעים אמרו לי במדגם, ולהגדיל את זה, להציג את זה כאחוזים של הסיכויים? רגע, אני רוצה להתייחס, עוד מעט אני רוצה להתייחס לסקרים של הבחירות. יש משהו מעניין שם, שהם... אבל מה בדיוק אתה שואל? לא משנה, לא דווקא בחירות, אפשר גם לילדים פה. כן, כן, זה בדיוק... שאלה אם אני פשוט, למה לא מספיק לקחת פשוט את מה שדגמתי, ולהגיד, זה האחוזים. אבל זה רק מדגם, נגיד כאן, בתינוקות, נכון? בדקת רק 400. אז יכול להיות ב-400 שבדקת, בפוקס, אולי יצא לך הרבה בנים או הרבה בנות. אתה לא יכול להגיד 100%, נגיד ב-400, נכון? ב-400 קיבלנו 52% בנים. אבל מה לגבי כל האוכלוסייה? אתה לא יכול להגיד זה 52%. אתה מבין? יש עניין של רמת ביטחון. ויש גם טווח. אתה אומר פשוט להגיד הממוצע שווה 0.52? זה... אתה לא יכול להגיד את זה בוודאות. כי בדקת רק 400 מתוך כולם. אז בעצם הממוצע נשאר לי, רק הרמת ביטחון, זה הדרך לחשב אותה, כמה... נכון. ככל שאני מוסיף יותר למדגם, אז זה יותר
בתוכה. בדיוק, ככל שאתה מוסיף... הממוצע הוא אותו ממוצע, כאילו, כמו שדגמתי זה הממוצע. כן, ככל שאתה מוסיף יותר למדגם, גודל המדגם גודל, אז המספר אחרי הפלוס מינוס יהיה יותר קטן. אז יש לך יותר ביטחון, הטווח יותר קטן. אבל אתה אף פעם לא יכול להגיע כאן ל-100% ביטחון, רק אם אתה בודק את כל האוכלוסייה. אוקיי, תודה. אז זה העניין כאן. מה אפשר לעשות עם... מה אפשר לעשות כשיש לי רק מדגם במקום כל האוכלוסייה. עכשיו נראה כאן משהו מעניין, בשאלה 3, זה גם משהו פרקטי, בעניין של איך להחליט על גודל המדגם. בואו נסתכל על השאלה 3. כמו מקודם, אפשר להוציא נוסחה ל-N, רגע, עשיתי את זה כאן. בואו נראה איך להוציא את הנוסחה ל-N, כמו שעשינו מקודם. בפרופורציות. סטיית המדגם לפרופורציות. זה הביטוי אחרי הפלוס מינוס. אני רוצה לבודד את N, כי זה פרקטית, אני צריכים לדעת איך להחליט על גודל המדגם, על סמך ה-D. אז לבודד את N כאן, זה יוצא ככה, נכון? זה יהיה בריבוע. ה-P קובה כפול Q קובה זה לא בריבוע, כי זה בשורש. אז כשעושים את זה בריבוע, זה מוריד את השורש, חלקי D בריבוע. אז זה הנוסחה כאן ל-N. אבל נראה שיש כאן סיבוך שלא היה לנו ב-X-Gar, כי אין לי P קובה ו-Q קובה. השאלה 3, לדעתי, זו שאלה טובה, כי זו שאלה פרקטית, איך לעבוד עם גודל המדגם, בפרופורציות. בואו נסתכל על זה. משרד העבודה מעוניין לעמוד אחוז המובטלים במדינה. שזה דוגמה טובה, כי זה באמת עושים. לפחות פעם בשנה בודקים את זה. אחוז המובטלים. ומה גודל המדגם? כמה אנשים צריכים לבדוק? כדי, בואו נראה. אם הוא מעוניין שסטיית המדגם לא תעלה על אחוז אחד, מבחינת החישובים, כל האחוזים אנחנו נכתוב כ... פרופורציים. אז אחוז אחד זה 0.01, וזאת בביטחון של 99%. זאת אומרת, אנחנו רוצים לעשות סקר על האחוז המובטלים, רמת ביטחון גבוה, 99%, והסטיית המדגם, אחוז אחד. עכשיו, רק אני יש סיב א' וב', אני רוצה להתחיל עם סיב ב', אני החלתי עם סיב ב'. ענה על השאלה אם אין כל הערכה על אחוז המובטלים. למה יש כאן א' וב' על זה? כי כאן יש סיבוך שלא היה לנו ב-X-Gag בנוסחה של ה-N. אני אכתוב את הנוסחה של ה-N ונראה שיש כאן בעיה. נוסחה של ה-N זה בפרופורציות. N. טוב, שוב, לוקחים את ה-D ואז משם אפשר לבודד את N. זה יוצא Z. 1 פחות אלפא חלקי 2 בריבוע, ואז כפול ה-P קובה, Q קובה, כל זה חלקי ה-D בריבוע. זה נוסחה לחשב גודל המדגם כשעושים סקר של פרופורציות, כמו בבחירות, או כאן אחוז המובטלים במדינה. אז כאן בשאלה 3 בחוברת, שאלה 3, רוצים לחשב גודל המדגם לסקר של המובטלים, שזה באמת סקר שעושים. אז רוצים לחשב את N, רוצים לחשב. מה נתון לנו? קודם כל נתנו לנו כאן רמת ביטחון גבוה, 1 מינוס אלפא, 0.99, רוצים 99% ביטחון, ורוצים D, אפשר לכתוב כאן שווה, כתוב לא תעלה על, לא תעלה על, זה אומר, טוב, אז אני אגל לזה למעלה, כמו שאמרו, שלא יעלה על, אחוז אחד, זה אומר, רוצים פלוס מינוס 0.01, אז רוצים רמת ביטחון גבוה, וגם ה-D יחסית קטן. בדרך כלל מספיק 4% בשביל ה-D, כאן עושים אחוז אחד. בסדר? עכשיו, קודם כל, לפני שנתחיל, מה יהיה 1 מינוס אלפא חלקי 2? טוב, אפשר לעשות את כל החישוב, זה יהיה
יהיה 0.995. עכשיו, אם מסתכלים בנוסחה, אם אני מתחיל להציב בנוסחה, אני מגיע לזה. N שווה. טוב, Z 0.995. זה בטבלה, נחפש את זה. זה לא בעיה. אבל עכשיו יש לי בעיה. מה זה ה-P קובה וה-Q קובה? זה פרופורציה במדגם. אין לי את זה. השאלה הזאת באה לפני התוצאה של המדגם. ה-D יש לי, 0.01 בריבוע. אז השאלה היא מה לעשות עם זה? מה לעשות עם זה? P קובה כפול Q קובה. אז בחוברת שאמרים, יש סיב א' וסיב ב', שזה בעצם שני מקרים. אני מתחיל עם סיב ב', שזה אומר, לעשות את זה כשאין, אין שום הערכה לגבי P קובה. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים, אין לנו מושג מה הפרופורציה כאן. עכשיו, יש כלל, וזה משהו מתמטי. אם אני לא יודע, אני צריך לקחת את המקרה שייתן לי את ה-N המקסימלי, אפשר להגיד, במקרה הכי גרוע. עכשיו, זה קל להוכיח שמתי יהיה לי N המקסימלי, מסתכלים על זה, על הנוסחה, כשהמכפלה הזאת מקסימלי, P כפול Q. זה יוצא בחצי-חצי, אפשר להשתמש בנגזרת, להוכיח את זה, זה קל להוכיח, אבל הכלל כאן, במקרה הזה, אין שום הערכה לגבי ה-P ו-Q, ורוצים לחשב את N, צריכים להציב חצי-חצי, אז זה כלל. במקרה הזה, אם אין הערכה, אם אין הערכה לגבי P קובה, אז איך לחשב את ה-N? אז מציבים, לוקחים את המקרה של חצי-חצי, כי זה נותן את ה-N המקסימלי. מציבים, P קובה שווה ל-Q קובה, שווה לחצי. עכשיו למה? כי זה נותן את ה-N הכי גדול שיכול להיות, כדי להשיג את ה-N המקסימלי. זאת אומרת, ה-N הזה יהיה מספיק גדול לכל המקרים, כדי להשיג את ה-N המקסימלי. אולי נעשה מהר את ההוכחה שזה נותן את המקסימום. יש לנו, זה באמת שאלה, מתי יש מקסימום? P קובה כפול Q קובה. מתי זה המקסימום? זה P קובה כפול 1 מינוס P קובה. שזה P קובה מינוס P קובה בריבוע. P קובה מינוס P קובה בריבוע. רוצים לדע מתי זה המקסימום, בואו נכתוב את זה כפונקציה. F של P קובה. P קובה מינוס P קובה בריבוע. רק להזכיר לכם, איך, משהו במתמטיקה, איך למצוא מקסימום? צריכים לגזור, להשוות ל-0, לגזור, הנגזרת, 1 מינוס 2 P קובה, להשוות ל-0, אז מקבלים P קובה שווה לחצי. עכשיו, איך יודעים שזה מקסימום ולא מינימום? יש את הנגזרת שנייה, הכי קל. לבדוק נגזרת שנייה.
אם זה שלילית, זה אומר שיש לנו מקסימום. נגזרת שנייה. זה מינוס 2. מינוס 2. קטן מ-0. זה אומר שיש מקסימום. נכון? כשיש מקסימום, יש נגזרת שנייה שלילית. זה תמונה כזאת. נגזרת שנייה שלילית, יש מקסימום. אז רואים, זה... מה ייתן לי את המכפלה שם, הכי גדולה, בנוסחה? רגע, בנוסחה. כן, אם זה חצי-חצי, נותן לי את המכפלה הכי גדולה. חצי-חצי. אז זה המקרה הכי גרוע, אפשר להגיד. זה ייתן לי את N המקסימל. אז עכשיו אנחנו יכולים לענות על השאלה. N שווה. יצחק, יש לך שאלה? כן. מה מסמלים ה-P וה-Q במקרה הזה של המובטלים? מה זה אומר? ה-P זה אחוז המובטלים. אחוז המובטלים. Q זה 1 מינוס P. בסדר? שמה שיצא כאן קצת סיבוך שלא היה לנו ב-X-Cack, כדי להחליט על גודל המדגם, אני צריך לדעת משהו שעדיין אין לי את המידע הזה. ה-P כפול Q. אז יש שני מקרים, נראה, אני מתחיל עם ב', זה יותר ב-CC. אין לנו שום הערכה, אז צריכים להציב חצי-חצי. הנה, אחוז המובטלים, נגיד, כאן, בסדר, נגיד אין לנו מושג, אז אנחנו מציבים כאן חצי כפול חצי. וכאן ה-D היה 0.01 בריבוע. עכשיו רק לתאמן, בואו נלך לטבלה, בואו נחפש Z של 0.995 בטבלה. הנה, 995 צריכים לחפש באמצע. הנה, 2.57 או 2.58. בדיוק באמצע. 2.575. כן, בסדר, אני השתמשתי ב-2.57, לא קריטי. 2.57. אז זהו, אז N שווה, זה בטבלה, 2.57. כן, אם לוקחים 7.5 יותר מדייק, לא קריטי. בריבוע, כפול חצי. כפול חצי. כל זה חלקי 0.01 בריבוע, עושים במחשבון. וגם כאן צריכים להגיע למעלה. לא תעלה על אחוז אחד. זאת אומרת, אנחנו חייבים להגיע למעלה. עשיתי את זה כאן, זה יוצא 6,000. 6,513. עכשיו, בפועל, הם אף פעם לא בודקים כמות כזה. של אנשים. כאן, קודם כל, ה-D אחוז אחד, זה בדרך כלל יש 4% D. וגם, החצי-חצי, במובטלים, הם לא יעשו את החישוב הזה לפי חצי-חצי. למה? זה בעצם סעיף א' של השאלה. כי אנחנו יודעים שאחוז המובטלים, הוא לא יכול להיות קרוב ל-50%. נכון? זה מוגזם. אם היה 50% מובטלים, אולי עכשיו יכול להיות. אבל במצב נורמלי, נכון? בדרך כלל אין 50% מובטלים. אז אם מסתכלים על סעיף א' של השאלה, נראה שאם עוזבים את החצי-חצי, זה מקטין את ה-N. סעיף א', אני על השאלה בהנחה שמעולם לא היו בארץ למעלה מ-10% מובטלים. זה אומר... במקום להציב חצי-חצי, אני יכול להציב ה-P שווה ל-0.1. 0.1 כפול 0.9 במקום. בסדר? אז בדרך כלל, דבר כזה, נגיד, אחוז המובטלים, הם לא יעשו חישוב לפי חצי-חצי. כי זה לא... בבחירות צריכים לעשות עם חצי-חצי, בדרך כלל. אבל לא דבר כזה. אחוז המובטלים, שאנחנו יודעים,
זה לא קרוב לחצי חצי. הסיב א' של השאלה, ונראה שזה יקטין את ה-N בהרבה. אם אנחנו עוברים בסיב א', ניקח P קובע, אפשר להניח שזה לא יותר מ-10%. אז לוקחים 10%, וה-Q קובע 90%. אם עושים את החישוב כך, נראה, זה מוריד את ה-N בהרבה. אז עכשיו ה-N יהיה, רגע, איך זה הולך? ה-Z, אותו נתונים חוץ מה... במקום חצי-חצי, 0.9 ו-0.1. אז זה 2.57 בריבוע. ועכשיו, במקום חצי-חצי, אני מציב 0.9 כפול 0.1, כי נגיד אחוז המובטלים, יודעים, זה לא, הנחה שזה לא יותר מ-10%, חלקי ה-D בריבוע, עושים את זה, אני עשיתי, זה יוצא 5,945, זה גם די גדול למתגמים האלה, אבל זה הוריד את זה בהרבה, אם החצי חצי זה היה 16, עכשיו זה בערך 6. אז בפרופורציות, אם אין הערכה לגבי ה-P וה-Q, לוקחים חצי חצי, אם יש, אז לוקחים לפי ההנחה, לא יותר מ-10%, אז לוקחים 10% ל-90%. הבנתם? עכשיו, לגבי הסקר של הבחירות, זה משהו מעניין. בואו נראה משהו מעניין בסקר של הבחירות. מה הדרישות שם? בסקר לבחירות. לבחירות. דורשים. הם, אם מסתכלים על זה, הם תמיד מביאים ה-D 4%. זה נותנים אחוז פלוס מינוס, פלוס מינוס 4%. אז ה-D 0.04. רמת ביטחון 95%, זה הכי נפוץ. 95% רמת ביטחון. מהו גודל המדגם הנדרש? והם עושים את החישוב ככה. מהו? כמה אנשים צריכים לבדוק בסקר, נגיד של בחירות, להשיג את זה. פלוס מינוס 4%, רמת ביטחון 95%. מהו גודל המדגם הנדרש? טוב, הולכים לנוסחה. איזה שאלה זאת? זה סעיף? עוד סעיף? לא, לא, אני מוסיף את השאלה הזאת. זה לא בחובר. נראה משהו פרקטי, הסקר של המחירות. עוד מעט הם מתחילו לעשות את זה, נכון? אז קודם כל אנחנו צריכים מכאן, לפני שנציב, 1 פחות אלפא חלקי 2. 1 פחות אלפא חלקי 2, עשינו את זה, זה 0.975. אז N, מה הגודל המדגם הנדרש? בסדר? אז N שווה. זה ה-Z, Z של 0.975 בריבוע. זה ראינו, זה כמה זה 1.96 בריבוע. עכשיו, כאן צריכים להציב את החצי-חצי, בבחירות. נכון? יכול להיות מצב. לוקחים את המקרה שיביא לי את ה-N הכי גדול, חצי-חצי. חלקי, ה-D, 0.04, בריבוע. זה נותן לי את גודל המדגם הנדרש. עכשיו זה של 0.975, ראינו מקודם, זה 1.96 בטבלה. זה 1.96 בריבוע כפול
0.5 כפול 0.5 חלקי 0.04 בריבוע. עושים במחשבון, נראה. זה כפול רבע שמה. חלקי. זה יוצא 600, אם מעגלים למעלה, 601. 601 אמור להיות מספיק להשיג את זה. עכשיו, אם מסתכלים הרבה פעמים בסקרים שהם מפרסמים, הם כותבים באותיות קטנות, גודל המדגם, זה, אתם תראו, זה בסביבות 600. הם הולכים לפי החישוב הזה, בודקים 600. עכשיו, יש שאלה, באמת שאלה נדרשת. זה אמור לתת 95% ביטחון. אבל אנחנו יודעים כבר מניסיון, זה לא, אין כאן 95% ביטחון. זה אפילו אולי פחות מחצי, נכון? זה תמיד, יש הפתעה בחירה. גם לא הגיוני, אבל שמתוך מיליונים 601 זה... נכון, אבל מתמטית זה נכון. מתמטית זה נכון. זה נשמע מפתיע, אבל אם הכל היה נקי, מתמטית זה נכון, 600 אמור להיות מספיק. מה זאת אומרת מה נקי? הסיבה... תוצאות עם 95% ביטחון. אבל זה לא. למה זה לא? אז זו שאלה שהם לא כל כך מתייחסים לזה. כל זה נקי בתיאוריה. לדעתי הבעיה הכי גדולה זה העניין, כשאנחנו אומרים מדגם, מדגם, מדגם חייב להיות מקרי, מה שנקרא מדגם מקרי. זה אומר, בחרת את ה-600 אנשים, באופן מקרי לגמרי. עכשיו, ליישם את הדברים האלה זה לא פשוט. איך לבחר 600 אנשים באופן מקרי לגמרי? אם אתה הולך לעיר מסוימת, זה כבר לא טוב. זה קשה לעשות את זה, לקחת 600 מקרי לגמרי. עוד בעיה זה אנשים משקרים, יש גם את הבעיה הזאת. יש הרבה דברים. אבל הם מתעקשים רק לבדוק 600 וכל פעם יש להם הפתעה, כי הם לא מבינים שליישם, וזה נכון, תיאוריה, אבל ליישם את זה, זה לא פשוט. עכשיו, היה מאמר מאוד מפורסם, זה לפני אולי 50 שנה כבר, בארצות הברית, שהם עשו את הסקרים, הם רצו לקחת מדגם מקרי, הם רצו 600, הם לקחו מהספר טלפונים ממש במדגם מקרי. פתחו ספר טלפונים איכשהו, באופן מקרי, נפל על איזה שם. שמישהו כתב מאמר, זה לא מדגם מקרי, אפילו זה. זה נשמע מקרי, אבל זה לא. אז הוא אמר, זה לפני 50 שנה, היו מדינות בארצות הברית, היה טלפון אחד ל-20 אנשים, הם היו צריכים ללכת למקום מסוים, היה טלפון ציבורי שם. או אפילו היה טלפון אחד בבית לכל המשפחה. ויש משפחות עשירים בספר טלפונים, הם מופיעים עם 5-6 מספרים. היום לדעתי זה עוד יותר ככה, נכון? יש אנשים עשירים, יש להם 8-9 מספרי טלפון, היד וזה וזה. אז מה שהוא רוצה להגיד, לקחת מדגם מקרי, זה לא קל. אתה חושב בספר טלפונים, זה גם, אתה נותן נטייה לאנשים עם הרבה טלפונים. והיו אוכלוסיות ו... היו אנשים בקושי, אולי בלי טלפון. אז הנקודה הייתה שהעניין של המדגם מקרי, זה לא פשוט, זה לא קל לעשות. אבל אם מסתכלים, עוד מעט יהיו סקרים של בחירות, הם תראו, באותיות קטנות הם כותבים, גודל מדגם, בסביבות 600, כי הם עצלנים. הם מתעקשים ללכת לפי זה. אבל זה ברור שזה לא נותן את הביטחון, 95% ביטחון. חייבים להגדיל את המדגם, או לעבוד על השיטה שלהם, שזה יהיה יותר מקרי. ויש גם את הבעיה של אנשים משקרים, זה אולי גם בעיה גדולה. אנשים כבר משקרים לזה. טוב, בסדר. שאלות? אז זה התיאוריה, זה כדאי להבין. כל זה תיאוריה על הלוח כנראה יפה. ליישם את הדברים האלה לא כל כך טוב. טוב, שאלות?
נראה. עכשיו יש זמן, מישהו רצה לדעת לגבי התיקון לרציפות. התיקון לרציפות, איך לעשות את זה. עכשיו, אני לא רוצה, זה לא עניין גדול התיקון לרציפות, זה משפר קצת את ה... להגיד כאן, יהיה לנו מבחן אמריקאי, אני לא רוצה להגיד שום דבר היום ב-100% ביטחון, אבל לא נראה לי שנדרוש את התיקון לרציפות. בדרך כלל, אם זו שאלה ארוכה, עם חישובים, אפשר להוריד אחד או שניים ממי שלא עשה את זה. אבל לעשות מזה, לפסול כל שאלה, אני לא אסכים לזה. לפסול שאלה שלמה, אמריקאית, על תיקון לרציפות, אני לא עושים דבר כזה. אבל הדרך לעשות את זה, כבר שאלתם, כשעוברים, איך עושים תיקון לרציפות? אני חושב שהראיתי, הראיתי לכם. יש לי דרך לזכור את זה. במקום לעשות את, יש טבלה לכל המקרים. תיקון לרציפות. זה בנושא קירוב נורמלי לבינומי, שצריכים לעשות תיקון לרציפות. קירוב נורמלי. לבינומי. זאת אומרת, אנחנו עוברים מהתפלגות בינומית, זאת אומרת, באמת יש לי משהו שמתפלג בינומית, X מתפלג בינומית, N, P. עכשיו, אם ה-N הוא גדול, זה גם במשפט הגבול המרכזי, אם N מספיק גדול, זאת אומרת לפחות 30, אז בקירוב, X מתפלג נורמלית, ממוצע N כפול P, אני כותב כאן סטיית תקן, שורש NPQ. NPQ. עכשיו, מתי משתמשים בזה? מתי רוצים קיר נורמלי בינומי? במקרה שיש לי בינומי ושואלים אותי, X גדול ממשהו או קטן ממשהו. אז אני סתם, אני אמציא דוגמה, נעשה מהר. דוגמה, נגיד יש לי בינומית, X מתפלג בינומית, N גדול, נגיד 40, בוא נעשה אפילו יותר, 400, ונגיד יש P 0.6, סתם דוגמה. זאת אומרת, יש לי N 400, הסתברות להצלחה, 0.6, הסתברות לכישלון 0.4. ונגיד שואלים, חשב, אנחנו צריכים לחשב. בואו נגיד שיש לי חשב, הסתברות X יהיה גדול מ... X גדול מ-280. סתם דוגמה. עכשיו, זה לא מתאים לחשב לפי בינומי, כי בינומי זה התפלגות בדידה. יש נוסחה בבינומית, לחשב הסתברות X יהיה שווה למשהו. X שווה למספר מסוים. K, נכון? יש נוסחה. להזכיר לכם, NCK, נוסחה של הבינומי. זה ל-X שווה משהו. P לחזקת K. Q לחזקת N מינוס K. מה הבעיה ב-X גדול מן? X גדול, אופס, okay. X גדול מ-280. זה אומר X... X שווה, זה מתחיל ב-281, אופס, ועוד 282 עד 400. עכשיו אי אפשר לעשות את זה בינומי, יותר מדי. זה התפלגות בדידה. הוא יכול לחשב הסתברויות אחד אחד, עד שאני מגיע ל-400. אז אנחנו בקרה כזה עוברים ל... התפלגות נורמלית. בקירוב, יש לי N גדול, בקירוב, נחשב את זה לפי נורמלית, שזה התפלגות רציפה, שהסתברות זה שטח, ויש לנו את הטבלה. אז אומרים כאן בקירוב, בגלל שה-N גדול, מעל 30, אנחנו יכולים לחשב לפי נורמלית. X מתפלג נורמלית,
n כפול p, 400 כפול 0.6, זה 240, נכון? וסטיית תקן זה שורש npq, זה שורש np, זה 240, כפול q, 0.4, זה הסטיית תקן, אפשר לחשב. עכשיו, מה התיקון לרציפות? התיקון לרציפות, יש לי כאן, אני צריך לחשב הסתברות x גדול מ... x גדול מ-280. עכשיו, התיקון לרציפות זה משפר את התשובה קצת. במקום לחשב את זה, אני צריך או להוסיף חצי או להוריד חצי. ואיך אני זוכר? איך אני אעשה את זה? x גדול מ... אני אעשה בצד. איך אני זוכר אם אני צריך להוריד חצי או להוסיף חצי? השיטה שלי, במקום לזכור כל מיני מקרים, יש טבלאות בספרים עם כל מיני, עם כל האפשרויות, גדול מי, קטן מי, גדול שווה, קטן שווה, יש הרבה מקרים. אני כותב את זה בהיפגעות בדידה, בבינומית, בשתי צורות, בלי הקו וגם עם הקו. אז להגיד גדול מ-280, אני יכול גם לכתוב את זה כגדול או שווה כמה? 281. אז זה, כך אני יודע אם אני צריך להוסיף חצי או להוריד חצי. אז התיקון לרציפות כאן זה, תיקח את האמצע בין שתי אלה. אפשר לכתוב את זה עם תיקון לרציפות, גדול מ-280. כאן אני מוסיף חצי במקרה הזה. השיטה שלי זה פשוט לכתוב את, את הטווח עם קו וגם בלי קו, ולקחת את האמצע. כך אני יודע אם להוריד חצי או להוסיף חצי. אז כאן זה להוסיף חצי. ואז צריכים לעבור ל-Z. הסתברות Z גדול מי. לוקחים את זה. מינוס הממוצע. מינוס 240. חלקי סטיית תקן. זה הסטיית תקן, עושים במחשבון. סטיית תקן. ואז זה 1 מינוס פי של זה. זה גדול ממשהו? טוב, זה מספר, צריכים במחשבון. נחשב את זה. טוב, זה 1 מינוס פי. זה גדול ממשהו, מה שאתם מקבלים כאן. מהטבלה. 1 מינוס פי של המספר כאן. טוב, נגמר הזמן. בסדר? זה דיאזר, בתכלס אם זה גדול אני אוסיף תמיד, ואם זה קטן אני אוריד חצי? אם זה גדול מי, אז אני צריך להוסיף חצי. אבל אם זה נגיד, היה, אם היה גדול או שווה, אז אני צריך להוריד חצי. עכשיו, במקום לזכור את כל המקרים, איך אני יודע כאן להוריד חצי? כי גדול שווה 280, איך אני כותב את זה בלי קו? זה אומר גדול מי, 279. 279. ואז אני יודע, במקרה הזה, אני צריך, אם היה גדול או שווה, אני עושה גדול או שווה 279 וחצי. עכשיו, אם תסתכלו ברוב הספרים, הם פשוט עושים טבלה עם כל המקרים. גדול מי, גדול שווה, מתי להוריד חצי, מתי לא עושים. קשה לזכור. אז אני עושה את זה ככה. ככה אני, כל המקרים אני יכול לעשות, אני רק כותב את ה... אני חושב על התפלגות בדידה, גדול או שווה 280, אני יכול לכתוב גדול מ-279 בבינום, זה אותו דבר בדיוק. ואז אני לוקח את האמצע, ככה אני יודע, במקרה הזה אני מוריד חצי, גדול מ, אני מוסיף חצי, קטן מ, אני כותב עם הקו, בלי הקו, עושה אותו דבר. טוב. אז יש לנו עוד שיעור, אבל כדאי לכם לפתור את המבחנים, זה הכי טוב, המבחנים לדוגמה. מה נעשה בשיעור בחזרה? יש לנו שיעור, יש לנו שיעור שבוע הבא, אבל לא ב-4, ב-12. ומה נעשה בו? חזרה למבחן? אני, קודם כל, ברגע שיש לי פרטים על המבחן, אני אכתוב הודעה בעמודו. אולי אני אעלה כמה שאלות לדוגמה.
כי זה מבחן אמריקאי, זה היה קצת שונה. כן, אבל לדעתי להתכונן, הבסיס זה תמיד השמונה מבחנים לדוגמה. שאלות בסגנון כזה, אבל עכשיו צריכים לעשות איזה שאלות אמריקאיות. אבל עדיין, מי שמכיר טוב את המבחנים... תוכלו להוציא איזה כמה שאלות דוגמה של איך יראה המבחן? טוב, אני צריך להתייעץ עם קפלנובסקי. כל מה שעושים לגבי המבחן צריך להיות בשתי הקבוצה ביחד. לא, ברור, כאילו, אם תוכלו להתייעץ ולהוציא לנו גם... כן, כן, אני מדבר, אני מבקש עם קפלנובסקי. אני אעלה איזה הודעה במודל. אליעזר, אתה תגיע לבית. ביום שני או ביום... מקסימום ביום שלישי. אליעזר, מה התרגילים בנושא הזה? התרגילים, אני חושב אתם במצב כבר לעשות את השמונה מבחנים לדוגמה. יש בחוברת שאלות על רווח סמך. אני חושב כדאי ללכת כבר למבחנים. השאלה ברווח. אליעזר, כן. יש איזה מיקוד במבחן, כאילו איזה מיקוד שאפשר לתת משהו... אתה יכול למקד אותנו משהו על המבחן? יותר ממה ש... אני אכל משהו במודל, בסדר? אני צריך להתייעץ עם קפלנובסקי, בסדר? אבל אתם כדאי לעשות את כל המבחנים, שהשמונה... את השמונה מבחנים, אוקיי. וביום ראשון אתה עושה חזרה לחומר? כן, זה שיעור חזרה, אני פה... אנחנו פנויים כבר. אוקיי, בסדר. טוב, יום ראשון ב-12. יום ראשון ב-12, כן. טוב, בסדר. טוב, תודה אליעזר. ביי. ביי.